היו חמישים, עכשיו שלושה, אני לא יודעת מה קרה לשם. מתוקים. שלום, עדס. מי הביא אותך? מי הביא אותי? שחר? לא, הלכתי לבד. כל הכבוד. תלמדי לאט לאט את הדרך. מקווה. בסדר. מה אתה אומר? איפה שניים? היו פה חמישה, איפה שניים? לא יודע. אבל אני אחד יחיד. כמו שאף אחד לא טרף אותם. לא, לא טרף. באמת? אני לא יודעת, אני לא הייתי פה. כמו שלא גנבו אותם. או שהם מסתובבים, כנראה אולי בחדר מסתובבים, אני לא יודע. איזה חדר? איך יצאו מפה? אני לא יודעת. תשאלי קיטי, אולי לא יודעת. את מזכירה לי סטודנטית ממפתן. זה טוב או רע? היא טובה או רע? טובה. אני מקווה מאוד. לא, כי אם היא... כי אם יש מישהי פעם שהיא מזכירה לי מישהי שאני לא אוהבת. אז מה תגיד על זה? קטנטנים.